Drives, looks up, gets the left, not to go, and there's a big offense. Board from Black. And the three by fake from look at that Gamkin who Gamkin. סריטות פנויות, אבל לפי בלק משתלט לוקט היה גם כן הוא, גם הוא עם סריטות פנויות, אבל לפי בלק משתלט יש עבירה לתת לאילת לא משתמשים בה ונענשים על ידי יש עבירה לתת לאילת לא משתמשים בה ונענשים על אין של וילבקין את ה היחידה שהיא לא שלו, ראית מקודם מזוסמן, ווילבקין עכשיו אומר, טוב. אין של ווילבקין, את היחידה שהיא לא שלו, ראית מקודם מזוסמן, ווילבקין עכשיו אומר, טוב. יש פה הפרש לצמצם. זה ריקודים, כך ריקודים, הנה ספליט, הופ, והנה גלי, אין כבר גלי. נסיים. מוציא לווילבקין. שקולה מוציא לווילבקין שקולה עציריות, דיבר תולמיון מכניס את הכדור לווילבקין ארבע שניות, ווילבקין עם הקרוסאובר עם החדירה, עם ההגעה על הטבעת, מניח שתיים גם עציריות, דיבר תולמיון מכניס את הכדור לווילבקין ארבע שניות, ווילבקין עם הקרוסאובר עם החדירה, עם ההגעה על הטבעת, מניח שתיים גם ווילבקין קרוסאובר אחד, שניים, צריקה ביד החלשה, סוחטת ווילבקין קרוס אובר אחד, שניים, צריקה ביד החלשה, סוחטת הפאול וילך אל הקו את המחצת הראשונה סיימי מדד אילות של 15 וכאן לוקח זאת צריקה בדרגת קושי פחות או יותר רק של סקוטי ווילבקין אפשר להגיד עליו הכל, אבל כישרון יכולות התקפיות כבר בתוך הצבע, מוציא כדור ל-AC שלא היה מוכן אליו ווילבקין בא לקבל, זורק שני מטרים מחוץ לקשת סקוטי ווילבקין כבר בתוך הצבע, מוציא כדור ל-AC שלא היה מוכן אליו ווילבקין בא לקבל, זורק שני מטרים מחוץ לקשת סקוטי ווילבקין עוד חטיפת כדור, שוב ווילבקין שלושה מול אחד במתפרצת זוסמן מסיים
עוד חטיפת כדור, שוב ווילבקין, שלושה מול אחד במתפרצת, זוסמן מסיים. הכדור לא נכנס. וולטרס, ירידה רע, הכדור לא נכנס. וולטרס, ירידה רע, שלושה רבעים, עכשיו יוסיפה מאז עוד שמונה. ווילבקין בתוך הצבע עולה גבוה, ווילבקין יש אליו עבירה והוא מציע לשים את הכדור הזה בטבעת. שלושה רבעים, עכשיו יוסיפה מאז עוד שמונה. ווילבקין בתוך הצבע עולה גבוה, ווילבקין יש עליו עבירה והוא מציע לשים את הכדור הזה בטבעת. אובריין וטיוס בצד השני, אוחיון יחד עם פלדין. פטלר, תומאס ואמרה. אובריין וטיוס בצד השני, אוחיון יחד עם פלדין. פטלר, תומאס ואמרה.